קוראים לי עמנואל, אני עמנואל היחיד בקיבוץ גזר. התחלתי לצייר בערך בזמן שיצאתי לפנסיה, לפני שנה וחצי. בקיבוץ גזר. זאת אומרת, אני הסתובבתי בגזר וצילמתי תמונות. רוב התמונות פה זה מאתרים שיש תמונות שאפשר לקחת, לעשות משהו בא לכם. אז לקחתי אותם, אבל יש גם תמונות שאני תיארתי. כן, זאת אומרת, בקנדה. וסברתי ממש קרוב לאמא שלי, אז צילמתי, וכשחזרתי הביתה, אהבתי את התמונה. פה זה בתים בסקוטלנד. מכל האזור של סקוטלנד, שמישהו מטייל, חינם. נכנסים, ישנים, אפשר להכין אוכל, ההסבר במדינה. אז ראיתי את זה ב-BBC, והתחלתי לצייר, יש... זה היה הפרויקט שלי שכל שבוע אני אעשה פעם אחת בשבוע. פה זה בערך הרביעים, אבל זה פחות מ-10% של התמונות. יש לי... אני לא בן אדם שיכול לשבת ולעשות שום דבר. וגם כן, רוב החיים חשבתי שאני אכתוב סיפורים. זה לא יצא בפועל, אז אני צריך משהו שיצא משהו.